שבת מנוחה, כל העם איתנים יזכו לרוב שמחה. שלום ושבת שלום. פרשת וישלח, תחילת הפרשה, יעקב חוזר מן השנים הארוכות אצל לבן, וחוזר אל אותו אח שהוא לכאורה או לא לכאורה ברח ממנו, כאשר הייתה איזושהי מחשבה שנודע לרבקה שעשיו רוצה להרוג את יעקב, ויעקב למעשה בורח, והנה כעבור שנים רבות עכשיו הוא חוזר, הוא חושש מן המפגש, הוא שולח שליחים, מלאכים לעשיו, והנה המלאכים הללו חוזרים אל יעקב, והם אומרים, וישוב המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך וארבע מאות איש עמו. והתגובה של יעקב לעניין הזה, וירא יעקב מאוד, ויצר לו, ויחץ את העם אשר איתו, ואת הצאן, ואת הבקר, והגמלים, לשני מחנות וכו'. והוא חושש מאוד. ויש פה מחלוקת מעניינת בין רש"י ורשב"ם, מה באמת התכוון, למה באמת התכוון עשיו, או איך יש להבין את דברי המלאכים החוזרים. רש"י אומר שהוא עדיין שונא אותך. מה שכתוב פה אחיך הוא בכלל לא אחיך, הוא אחיך רק הביולוגי, אבל הוא עדיין בשנאתו אליך, הוא עדיין רוצה להתנקם בך, ואז התגובה היא מאוד טבעית, ואז יעקב מאוד מפחד, והוא מחלק את העם שלו לשני מחנות וכו'. אבל שנים רבות הפריע לי שזה לא בכך מה שכתוב. ו-400 איש עמו, לא כתוב ש-400 חיילים איתו, 400 איש עמו. ובאמת הרשב"ם יש לו פירוש אחר לגמרי, וכך הם דברי רשב"ם. הוא מצא את החיים בעיניו, כאשר אמרת, וגם הנה הוא מתוך ששמח בביאתך ובאהבתו אותך, הולך לקראתך, ו-400 איש עמו לכבודך. זה עיקר פשוטו מהרשב"ם. ההודעה של המלאכים, שהנה בא עשיו לקראתך, בטון אחר לגמרי, 400 איש עמו לכבודך, והוא שמח לפגוש אותך, כך אנחנו מתחשמים. זאת מוזיקה אחרת לגמרי, זה מובן אחר לגמרי. הוא גם אפילו מביא סוג של ראייה, כאשר משה פוגש את אהרון, וגם הנה הוא יוצא לקראתה, סוג של ביטוי דומה. ואז אפשר לשאול, אז מה באמת התגובה החריפה של יעקב, אז למה הוא כל כך פוחד? אז פה באמת יש תיאור אובייקטיבי של המלאכים, והקורא אמור להבין את זה, שבאמת הוא בכלל לא בא כדי לפגוע בו, אלא הוא שמח בביאתו, אבל החשש של יעקב, של הנקמה, אולי בעיקר גם המצפון של יעקב, לא מאפשר לו לראות את הדברים כהווייתם. כאשר אדם כמו יעקב בכל זאת לקח את הברכה של עשיו, והוא חש אולי בקרבו, וזה בא לידי ביטוי פה בהרבה מאוד פסוקים ורמזים, הוא לא מסוגל לראות את הדברים. אנחנו, הקורא, לא אמורים פה לשפוט את עשיו. עשיו אחר כך מנשק ומחבק, הוא מציע ללכת יחד, והכתוב בכלל לא מגלה מה שאין כן אצל לבן, שהכתוב מגלה שהוא באמת עדיין רמאי וכדומה, אבל כאן הכתוב לא מגלה יותר מזה. ואנחנו לא אמורים אולי להבין שעשיו כרגע רע. הוא באיזשהו שלב, באיזה רגע אחד ביקש לנקום ולהרוג את אחיו, אבל אולי לא יותר מזה, ואולי אנחנו יכולים לסיום הדברים ללמוד שלפעמים השיפוט שלנו אולי גם תלוי המצפון שלנו או דברים אחרים בנימי הנפש העמוקים. שבת שלום. מחבלי משיח יוצאנו לרווחה.